האור של האומץ, סיפור לחנוכה. שמי אלעזר, אני בן 11 ואני גר במודיעין. העיירה שקטה, מוקפת גבעות. לפחות היא הייתה שקטה פעם. דברים התחילו להשתנות כשהשליט אנטיוכוס שלח חיילים לעיירה שלנו. הם הביאו חוקים חדשים, חוקים נוראים, שאמרו שאי אפשר לחיות עוד כיהודים. אין עוד שבת, אין יותר תורה, אין אוכל כשר. הם אפילו הציבו פסל גדול של האלים שלהם בכיכר העיר. אמרו לנו להשתחוות אליו. אבא שלי אמר שאסור לנו, והוא גם הזהיר אותי שלא לדבר על כך בקול רם. תהיה בשקט אלעזר, הוא לחש. החיילים נמצאים בכל מקום. אבל היה קשה לשתוק. בכל יום שמעתי אנשים מדברים בלחישות על מה שחיילי אנטיוכוס עושים בירושלים. איך הם הפכו את בית המקדש שלנו למקום עבודה זרה. זה גרם לבטן שלי להתהפך מכעס ועצב. יום אחד, אחי הגדול יהודה לא חזר לארוחת ערב הביתה. איפה יהודה? שאלתי את אמא שלי. אבל היא רק הביטה באבא, והם לא אמרו כלום. אבל פניהם סיפרו לי הכל. יהודה הצטרף למכבים. המכבים היו קבוצה של יהודים, שהחליטו שהם לא יכולים לציית לחוקים של אנטיוכוס. הם הסתתרו בהרים ותכננו להילחם. הייתי גאה ביהודה, אבל גם פחדתי עליו. מה אם החיילים ימצאו אותו? מה אם יקרה לו משהו נורא? למחרת בבוקר, יהודה חזר הביתה, כשהיה עדיין חשוך. רצתי אליו וחיבקתי אותו חזק. יהודה, מה אתה עושה? החיילים יפגעו בך אם הם יתפסו אותך. יהודה קרא ברך והניח את ידיו על כתפיים. אלעזר, הוא אמר, להיות אמיץ לא אומר שאתה לא מפחד. זה אומר שאתה יודע מה נכון ועושה את זה בכל מקרה. אלוהים נותן לנו את תורתו והדרכתו. איך נוותר על זה? איך נפסיק לחיות כיהודים? רק כי מישהו רוצה שנפסיק להיות שונים מבין העמים? אבל אני רק ילד, אמרתי. מה אני יכול לעשות? אתה יכול להישאר נאמן, יהודה אמר. תשמור שבת בשקט בבית. תגיד שמע ישראל בלילה. תיתן צדקה ותכבד את אבא ואמא. ותתפלל בשבילי ובשביל המכבים, כשאנחנו נלחמים, להחזיר את אורו של אלוהים לעם שלנו. שבועות חלפו, והחיילים בעיירה שלנו נעשו קשוחים יותר. הם דרשו שאבא שלי יקריב קורבנות לאלילים שלהם, אבל הוא סירב. אנחנו משתחווים רק לאלוהים, הוא אמר. ראיתי אותו עומד גבוה, אפילו כשהחיילים צעקו עליו. זה אותו סוג של אומץ שיהודה דיבר עליו, להיות נאמן לאלוהים ולדרכיו, לא משנה מה. אז יום אחד, יהודה חזר הביתה עם חיוך ענק. אלעזר, הוא קרא. עשינו את זה. החזרנו את בית המקדש. לא האמנתי. את המקדש? בירושלים? כן, יהודה אמר. אבל הוא היה בהריסות. החיילים השחיתו הכל. ניקינו אותו הכי טוב שיכולנו. אבל כשהגיע הזמן להדליק את המנורה, מנורת הזהב, מצאנו רק כד שמן טהור אחד. זה הספיק ליום אחד בלבד, אבל הדלקנו אותו בכל זאת. ושמחנו על אלוהים שיעזור לנו. ומה קרה? שאלתי בעיניים גדולות. יהודה צחק בהתרגשות. הלהבה נשארה דולקת במשך 8 ימים. זה היה נס, אלעזר. סימן לכך שכשיש לנו אומץ להישאר נאמנים לאלוהים, הוא איתנו. באותו לילה, המשפחה שלי הדליקה חנוכיה קטנה בבית שלנו. כשהלהבה רצדה, חשבתי על המילים של יהודה. האור של אלוהים זורח הכי חזק כשאנחנו אמיצים מספיק לשאת אותו. הבנתי שכל פעם שאני אומר שמע ישראל, או נותן צדקה, או מכבד את ההורים, אני חולק משהו גדול יותר, עם ההיסטוריה והאחריות גדולה, שאלוהים עוזר לי להמשיך לעשות טוב בכל יום.